בעיקרון, את כל האיסורים שיש בעולם, אפשר לחלק אותם לשתי רובריקות. לרובריקה של איסורים שבגוף, ואיסורים שבחוץ לגוף. רבי נחמן אמר פעם, מלא איסורים שבגוף, כואב לך. אבל איסורים שמחוץ לגוף, מה אכפת לך? שכל עולם יישרף, זה מחוץ לגוף, לא אכפת לך. שירקו עליך, שיקללו אותך, זה מחוץ לגוף. זה לא, כאילו אתה הולך, אתה אותו דבר, כאילו לא קרה כלום. תראה, תמשיך, תתקדם כאילו... אין את זה, עכשיו תראה. אנשים בתפיסה, אני מרחיב לך את זה טיפה מסדר, תראה. עכשיו, אנשים בתפיסה שלהם, בעיקרון, מבדילים בין כאב גופני לבין כאב נפשי. זאת אומרת, אנשים אומרים, אני כדי לשרוד, אני צריך ככה וככה וככה בשביל רמה פיזית, נגיד. אבל, מה האמת? מה האמת? האמת היא שמבית מסוים, מה עדיף לבן אדם? שיקללו אותו, שירביצו לו? מה עדיף? עדיף לו שיקללו אותו, קללו אותו, אל תרביץ לי. בחוק, במדינת ישראל, אם אתה מרביץ למישהו, עוצרים אותך, ואם אתה מקלל מישהו, לא עוצרים אותך. זה החוק. זה נכון שדי אם תקלל אותו בביתים מסוימים, אז גם יכולים לתבוע אותך. אבל בעיקרון, אם אתה תהיה אלים כלפיו, יהיה לך גרוע יותר. זאת אומרת, החוק, מבחינת מה שמקובל בחברה שלנו, שאם אתה תקלל את השופט בבית משפט, יתנו לך עונש אחד, ואם אתה תזרוק עליו נעל, יתנו לך עונש אחר. גם אם לא תקלל אותו. תבין כאילו, כי פיזי זה יותר, זה כאילו יותר גרוע. אוקיי, עכשיו, מההיבט הזה, גבר שהוא אלים, זה כאילו, אתה יודע, אין גרוע מזה. ואם הוא גם אני וגם משפיל אותה, בכלל גרוע מזה. עכשיו, זה היבט אחד. מה היבט השני? היבט השני אומר, עכשיו תקשיב טוב טוב, אם מישהו מרביץ לך, זה יעשה לך רע? למה רע לך? כי זה כואב לך, או כי אתה לא רוצה שרביצו לך? או כי אתה לא רוצה את הכאב? זאת אומרת, אתה אומר למישהו, אל תרביץ לי כי זה כואב, או אל תרביץ לי, כאילו במוח שלך, אל תרביץ לי כי זה כואב לי, או אני לא רוצה לחטוף מכה, כי אני לא רוצה לחטוף מכה, ואני לא רוצה לחוש כאב, ואם זה יקרה זה יהיה נגד רצוני, ואני ארגיש רע מכך שזה נגד רצוני. זאת אומרת, האם אתה מבין שאתה לא רוצה להישרף באש בגלל הכאב, או שאתה לא רוצה להישרף באש כי אתה לא רוצה את התחושה שנובעת מהכאב, ושאתה לא רוצה אותה, אז אתה תרגיש רע מכך שיש לך התנגדות ברצון. אתה יודע את הכוונה? כן, כן. עכשיו, מה ההבדל? אם תאמר שאתה לא רוצה שישרפו אותך באש בגלל הכאב, זאת אומרת, אוקיי, אז אתה אומר, אבל אם יקללו אותי, לא אכפת לי, לא כואב לי. אבל אם אתה תגיד, אני לא רוצה שישרפו אותי באש, לא בגלל שכואב לי, זה שכואב לי זה לא משנה, משנה כמה אני לא רוצה את הדבר. אז מהצד של כמה אני לא רוצה את הדבר, אז מהצד הזה לפעמים אתה אומר, אני מוכן שישרפו אותי באש, ולא להיות מושפל. כמו שהיה עכשיו, את שני אלה שהתאבדו, אלה ששפכו עליהם נפט ושרפו את עצמם, מה זאת אומרת? שהוא העדיף להישרף באש ולא להיות מושפל. או ולא ללכת ברחוב בתחושה של דפקו אותי. זאת אומרת, שהוא הולך ברחוב ואומר, דפקו אותי, רע לי, רע לי, הוא כבר מעדיף להישרף באש. זאת אומרת, נכון שרע לו מהכאב, אבל הכאב הנפשי שלו גדול מהכאב הפיזי שלו. עכשיו, אם אתה תאמר שהבעיה היא בכאב הפיזי, אז אתה אומר, טוב, זה כאב פיזי, וזה, ואם בעל לא מפרקן, זה לא כאב פיזי. אבל אם אתה תבין שהכאב הפיזי הוא בפני עצמו, הוא לא בעיה. הבעיה היא שאת כמה אתה לא רוצה אותו. ולכן יש מצבים שאתה רוצה כאב פיזי תמורת הנאה נפשית. יש מצבים שאתה רוצה לקבל כאב פיזי תמורת שאתה מקבל מפיק מזה הנאה רוחנית. נגיד, כמו לסגף את עצמך. שמהכאב אתה נהנה. בעצם הכאב, זאת אומרת, ואם אתה מסתכל על זה ככה, ממילא יכול להיות שגבר שלא מפרגן לאשתו הוא גרוע כמו גבר שמכה. יכול להיות. האם זה באמת ככה? זו שאלה אחרת. יש דרך אגב עוד הבדל, יש גבר שמכה זה באופן אקטיבי, וגבר שלא מפרגן זה באופן פסיבי. זה גם הבדל. יש גבר שמכה, ויש גבר שמקלל, ויש גבר שלא מפרגן. תמיד את הבדל? כן, כן. רק תשים לב שגם אם נאמר שפגיעה נפשית היא קשה מפגיעה פיזית, גם נאמר, אף על פי כן, זה לא שהוא קילל אותה, יש מצב של גבר שמבזה את אשתו, מגדף אותה, מחרף אותה, ויש מצב של גבר שהוא רק לא פרגן לה, כפי מה שהיא רצתה, כי זה לא שהוא לא פרגן לה בכלל,
חבל שלא פרגן לה לפי מה שהיא רצתה שהוא יפרגן לו, לפי מה שהיא חשבה שהוא צריך לפרגן לה. וזה כבר תפיסות יחסיות, כי יכול להיות שהיא בכלל גם מה שמפרגן לה לא צריך לפרגן לה. וזה שהוא מפרגן לה קצת, זה יותר טוב, כאילו היא צריכה להגיד לדם אחד שהוא מפרגן. מה שאני בעצם אבל מנסה להעביר לך מסר, אם אתה מסתכל על זה ברמה החיצונית, עוד פעם, זה תשים לב שזה הכל קטע של חיצונים מול פנימים. אם אתה מסתכל על זה ברמה החיצונית, אז ברמה החיצונית, אתה אומר, פה יש כאב פיזי, פה אין כאב פיזי. אבל אם אתה מסתכל במהות, מה המהות של הכאב הפיזי? ההתנגדות הרצון. אבל התנגדות הרצון נמצאת גם בכאב הנפשי. תמיד את הכוונה? כן, כן. בצורה החיצונית, פה יורד לדם, פה לא יורד לדם. בצורה הפנימית, אתה אומר, כן, אבל אז מה אם יורד לדם? לא, כי יש לה כאב נפשי מכך שכואב לפיזי. זאת אומרת, מההיבט הזה, גם כאב נפשי זה גרוע באותו מידה. עכשיו, האם זה אומר שגבר שלא מפרגן לאשתו, זה נקרא שהוא גבר מכה? לא. תלוי בהקשר. תלוי בעניין, מה זה לא מפרגן, כמה לא מפרגן, בכלל לא מפרגן, חייב לפרגן, צריך לפרגן. אולי עצם זה שהוא לא מתגרש ממנה זה עצמו שהוא מפרגן לה. אולי כל כך רעה שעצם זה שהוא לא מכה אותה זה הוא מפרגן לה. אתה מבין את הכוונה? כן. כאילו, לא מחויב שעצם זה שהוא לא מפרגן זה נקרא מכה. תלוי, מה קשור? תלוי בעניין. אתה מבין את הכוונה? כן. זה הכוונה. עכשיו, יש... מה אתה אומר? יש לי שאלה. כן. האם יש היבט, שאי עשייה היא חמורה כמו עשייה? נגיד בנידון... כן, אני הבנתי, אני אביא את ההפך. אני אמרתי משהו, ועכשיו אני אגיד את ההפך שלו. אני אמרתי שגבר מכה זה באופן אקטיבי, גבר שלא מפרגן זה באופן פסיבי. עכשיו בוא ננסה להביא את ההפך. למה באופן פסיבי זה יותר גרוע באופן אקטיבי? זאת אומרת, למה גבר שלא מפרגן יותר גרוע מגבר שמקלל? בוא ננסה להפוך את זה. אז קודם כל, הכל תלוי בפרופורציות. הכל תלוי בפרופורציות. בהקשרים, במינונים. אבל בהיבט מסוים אתה יכול להגיד שגבר שמקלל הוא לפחות מראה שהוא מתייחס. לפחות יש איזו התייחסות, לפחות אומר משהו, לפחות האישה אומרת, אוקיי, הוא לפחות מתייחס אליי, לפחות אכפת לו ממני. אם הוא גם כל כך מקלל אותי, כנראה שהוא מאוד אוהב אותי, ולכן הוא כל כך מפגע ממני, לכן הוא כל כך מקלל אותי. אבל אם הוא לא מפרגן, וגם לא מקלל, זאת אומרת, לא טוב ולא רע, זאת אומרת, הוא בכלל חושב שאני מתה. כאילו, אפילו שיקלל אותי רק שיראה שאני פה. אתה מבין מה הכוונה? אומרת, מהיבט מסוים, כשהוא גם לא מפרגן, הכוונה וכמובן גם לא מקלל, הוא כאילו מנותק, אז היא אומרת את זה בכלל, כאילו הוא שכח שאני פה. אפילו אני רוצה לריב איתו קצת, משהו. תמיד שכוונה, תראות שאיזה קשר, משהו, תראות לריב על משהו, מה אי אפשר גם, אפילו לריב אי אפשר, מה אני פה? לא רב איתי, לא מפרגן, לא כלום, אז אני מרגישה נטושה. זה כמו בן אדם חולה, שמעצם שהוא חולה, הוא לפחות יודע שהוא חי. הוא אומר, לפחות אני חולה, אם לא הייתי גם לא חולה וגם לא בריא, הייתי מת. כאילו, זאת אומרת, לפעמים המחלה, היא לפחות מזכירה לך שאתה חי. אני אתן כוונה. אז מההיבט הזה אפשר להגיד שהרבי נחמן אומר בספר ליקוטי מוהר"ן איפשהו שיש שתי סיבות למה בן אדם שותק לחברו שמבזה אותו. אחד, כי הוא פשוט לא כועס עליו. שתיים, הוא מאוד כועס עליו ובזה שהוא שותק הוא מנסה למקום בו. הוא אומר, אני אשתוק כדי שהוא יתפוצץ עוד יותר, כדי להראות לו שאין לו שום, להראות לו שהדיבור שלו לא משפיע בכלל. אז הוא אומר שאתה צריך לשתוק לא בגלל שאתה רוצה לצייר את חברך, אלא לשתוק כדי ש... כאילו שהשתיקה צריכה לבוא במקום שבאמת לא אכפת לך, לא במקום ש... אתה הבנת את זה? כן, שאלה. אתה כן, ברור שאפשר שאלה. כן. איך אני יכול להפוך את הכאב הפיזי, את ההתייחסות לכאב הפיזי, כהתייחסות לכאב נפשי? איך אתה יכול לראות אותם כאותו דבר, או לראות אותם כלא אותו דבר? כאילו איך אני יכול להתייחס? הבחנה פשוטה אומרת שיש כאילו כבר נתן לך את התשובה. אני כבר נותן לך את התשובה. אני נותן לך את התשובה, אל תסתבך. כעיקרון, כל פעם שיש לך שני דברים בעולם שאתה רוצה לחבר אותם, אתה הולך למהות שלהם. מתישהו הם יפגשו. כל שני דברים בעולם. אתה רוצה לדעת מה הקשר בין העת הזה?
לבין הקיר הזה, לא יודע מה, סתם, משהו, רוצה, אתה אומר, אני רוצה לחבר שני דברים, לראות שלא. תיכנס למהות שלהם, ככל שתעמיק יותר במהות, אתה תגיע לאותו דבר. זאת אומרת, כקונספט, כתפיסה, אם יש שני תהליכים, שאתה רוצה לראות שם אותו דבר, תיכנס למהות שלהם. מה המהות של כאב פיזי? הכאב עצמו, או ההתנגדות של הרצון לכאב? ההתנגדות של הרצון לכאב? אז מה זה? אז גם כאב נפשי, אז אמרנו, מתנגד לרצון לכאב נפשי? אתה יודע מה, אין הבדל. מה אתה מבין? שובח. לא, אבל השאלה שלי, איך אדם מביא את עצמו, אוקיי, למצב שגם לכאבים פיזיים מתייחס אליהם ככאבים... אה, אתה מתכוון לומר מהכיוון ההפוך עכשיו? כן, זה מה שהתכוונתי לשאול. אתה מתכוון לומר איך בן אדם מביא את עצמו למצב שכמו שלא אכפת לו שמקללים אותו, לא אכפת לו שמרביצים לו? כן. תשובה, מי שלא אכפת לו שמקללים אותו בכלל, גם לא אכפת לו שמרביצים לו בכלל. זו אותו שאלה, יש פרנציפ. אם אכפת לך שהמציאות נגד רצונך, אז יהיה אכפת לך גם שמרביצים לך וגם שמקללים אותך, ואין דבר כזה שלא אכפת לך בכלל. ואם לא אכפת לך שהמציאות נגד רצונך, אז זה כבר לא משנה לך אם מרביצים לך או מקללים אותך. הבנת? זה משהו עקרוני. זו שאתה אומר חייב שהמציאות תהיה כרצוני, או אפשרי שתהיה כרצוני. אם אתה לא חייב. אין אנשים שלא אכפת להם שקללו אותם ועזרו אותם, אכפת להם שלא אכפת להם. אחר כך תקשיב לוידאו הזה עוד פעם, אתה תשמע שאני כבר נתתי את התשובה. כן. אמרתי, אין מישהו שבכלל לא אכפת לו שיקללו אותו, אבל קצת אכפת לו ש... אין דבר כזה. אם אכפת לך אפילו קצת ממשהו, זה אומר שגם כל שאר הדברים מציקים לך. אתה יכול להגיד, באופן יחסי, זה מציק לי יותר, זה מציק לי פחות. אתה מבין? כן. עכשיו תשאל...